כשהחריב נבוכדנצר את בית המקדש, יצאה בת קול ואמרה לו, עם הרוג הרגת, היכל שרוף שרפת, קמח טחון טחנת, או במילים אחרות, אל תעוף על עצמך. אתה החרבת רק מבנה. מהות מזמן לא הייתה בו, ומבנה בלי מהות הוא רק מבנה. סדר הצומות הכרונולוגי כיום הוא 10 בטבת, תחילת שנה, המציין את תחילת המצור על ירושלים, י"ז בתמוז המסמל את פריצת החומות, ובסוף 9 באב המסמל את חורבן בית המקדש. רק שבפועל צומות 10 בטבת וי"ז בתמוז נקבעו לדורות רק אחרי שחרב בית המקדש. והסיבה לכך נעוצה בעובדה שרק אחרי שחרב בית המקדש שאלו חכמים איפה היינו, איך הגענו למצב הזה. בדק הבית הזה הוליד הבנה שהתעלמות מתמרורי האזהרה שהיו ב10 בטבת ובי"ז בתמוז הם שהובילו בפועל לחורבן בית המקדש ב-ט' באב. לולא היינו מתעלמים מהם, יש סיכוי שלא היינו מגיעים לחורבן. ימים לא פשוטים עוברים עלינו כעם, איומים מבחוץ, מבית, נמצאים למחביר. אך מעל כולם ניצב איום הכיתוב. אי היכולת לקיים שיח בריא בין חלקי העם, אין כבר צודק וטועה. השני, זה לא שהוא לא מסכים איתי, הוא פשוט לא פחות ממסוכן. בואו לא נחזור על טעויות העבר. בואו נקשיב לתמרורי האזהרה ולא נחכה חלילה לחורבן. מי יודע, אולי כבר ב9 באב השנה נידרש בכלל להכין משדר חגיגי. מתחילים. שלום, שלום, שלום לכם. מגזין העולם היהודי, תוכנית קדושה עם המון המון דברים שלא כתובים לי בפרומטר, ולכן אנחנו ישר נפנה אליכם. נמצאים איתנו אורחים מכובדים, נגיע כל אחד כמובן, איש כבודו, לפי כבודו ומעלתו. ראשון לי שמאלי, יושב, תקלתי אותך. איך יצאתי משמאל דווקא? אוקיי. ראשון לי שמאלי, מצד שני אני לימינך, אז אתה לא איך אתה מסתכל. אז נחליף. כן. איתנו נמצא גיל ססובר, מייסד פרויקט מאירים את הנשמה. זה לא הטייטל שציפיתי להגיד, אני לא בטוח שזה גם הטייטל שה... צופים ציפו לשמוע. האמת שגם אני לא הזמינו אותי, אז באתי, אתה יודע, באתי לדבר על הדבר הזה. לא אמרו לך אפילו למה אתה מוזמן. באתי לדבר על הדבר הזה, נכון, נכון. 100, עמותת 100 מאירים את הנשמה. רגע, אם אני כותב אבל בגוגל, גיל ססובר, מה כתוב לי? כתוב לי מייסד, כתוב לי שחקן. כתוב לך נגר, שיפוצים. מדהים. מציל. מדהים. גורדון. האמת שלא יודע, לא בדקתי. אבל אי אפשר להתעלם מזה שכולנו מכירים אותך כשחקן, קומדי סטור, וכו' וכו' וכו', נכון? ואתה פחות מתעסק בתחומים האלה היום, או שכן? בוא תחדש לי. שאלה פתוחה לגמרי. שאלה פתוחה, אז אני אענה באופן פתוח. בימים האחרונים דווקא כן, בתקופה האחרונה, זאת אומרת, גם קומדי סטור עשינו מין איחוד כזה לכבוד הקורונה, מה שנקרא. נכון, הייתי יפה. לכבוד לזה ככה. וגם אני לאחרונה יצאתי מופע, שבאמת עונה על השאלות האלה, איפה אתה, לאן נעלמת, וכל זה מה שברשתות החברתיות. אבל זאת שאלה נעימה, כאילו... זה כמו, אתה מכיר את זה שאתה פוגש מישהו ברחוב ואומר לך, וואי אחי, איזה ישן אתה. זה כאילו, זה לא אף פעם לא נעים, הרי לא נעלמת. שמע, זה תלוי איפה אתה באמת. שואלים אותי איפה אני, אם תופסים אותי מקום לא נעים, אז זה תלוי. אבל בעיקרון אני טוב לי איפה שאני, ואני שמח עם הדברים שאני עושה, ואני משתדל להיות איתם שלם. אז לאחרונה התעורר חיידק, אולי בעקבות הקורונה, לבוא ולחזור לבמה. חיידק מסוג אחר, כן, מקווה, בעזרת השם. כן, זה גם ייעלם לדעתי די מהר, החיידק ההוא. ההוא, לא שלך, שלך שישאר. כן, אני די מבסוט. ועכשיו באמת חזרתי לבמות, חזרתי גם עם קומדי ותוכניות אחרות, לחזור למסך גם, דגדג קצת, והנה אנחנו משתדלים להגשים. והיום קראנו לך כי אתה באמת מייסד פרויקט שנקרא מאירים את הנשמה. קצת על הפרויקט. זה פרויקט שהתחיל בעצם לפני כ4 שנים. לפני יותר מזה, אבי נפטר. וכחילוני חיפאי אמרתי, משום מה משהו דגדג בי בתוכי, בדומה לחיידק ההוא אולי, ואמרתי, צריך להגיד קדיש. היה לי את הרצון הזה. אמרתי, אם אבי היה פה, זה קרה די במפתיע, אמרתי, אם אבי היה פה, והיה מבקש עזרה, בוא, סחוב איזה מקרר. הייתי הולך. אז אם הקדיש יעזור, אמרתי, אני נרתם לדבר הזה, והולך 11 חודש, לומר קדיש, בלי לדעת להתפלל. תשמע, זה דבר
אתה יודע, אני מכיר אנשים שלא באו מעולם, נקרא לזה, תורני, של קיום מצוות, שבחרו להנציח בחרת דרך קדיש. כן, וכאילו, אבל לא, אני... זה קצת הלוז של היהדות, כאילו קדיש זה ארדקור. זה... נכון, אז תכף אני אספר על העמותה, שהעמותה נוגעת בעוד תחנות בחייו של יהודי. מתוך ראייה שבאמת אנשים גם קצת פחות מודעים, וגאים בזה שיש להם שורשים ומקורות וערכים כאלה, אבל פחות מודעים למה עושים שם בדיוק, וזה באמת תפס אותי כשאבי נפטר. אמרתי, אני רוצה ללכת, אבל לא ידעתי להתפלל. תכף, קצת על משפחה, אחים, אחיות, יש? אנחנו ארבעה אחים. ארבעה בנים? ארבעה בנים. זאת אומרת, כולכם נדרשתם כנראה לסוגיית הקדיש. כן, אתה יודע, אבל תורנות מטבח נפלה עליי, אוקיי? ובאמת, לא ידעתי איך עושים את זה. ואז התקשרתי לחבר טוב משמו צביקה, מקהילה דתית, ואמרתי לו, תשמע, תעזור לי. אמר לי, אין בעיה, בוא אליי, אני אעזור. והייתי נוסע מצפון תל אביב, רחמנא ליצלן, איפה שאני גר, עד לגבעתיים כל יום, בפקקים, בוקר 6:30, חוזר למנחה, אספרסו קטן, אתה לא מאיים עליי, אני עושה דימונה ירושלים, כאילו בוא ניכנס לפרופורציות. כן, אבל צריכה פקקים, דימונה, גם על בדרך. זה לגמרי, אין פקקים. לא, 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 נעקה עברה בדיוק, חכה דקה, לא בגדיל. אנחנו, אתה יודע, הייתי מתפלל חצי יום בענייני הקדיש, ועוד חצי יום מתפלל שלא יהיו פקקים. ואחרי איזה חודש עשיתי... חצי שני לא התקיים, פקקים יש, מה לגבי החצי הראשון? אז התקיים ועוד איך, לקחתי את זה על עצמי, ובאמת אחרי 3 שבועות, או קצת יותר כמה שבועות, ראיתי שבאמת זה קצת קשה כל הזמן לנסוע לשם. אמרתי, איך יכול להיות שבצפון תל אביב אין בית כנסת עם עניינים קבועים, שאפשר לבוא להגיד, למה צריך את כל הסיבוב הזה, חבר טוב והכל, מתי שהוא נהייתי קצת מעמסה. כל הזמן רואה אותי, וזה נמצא מקום. אז התקשרתי לרב שאני מכיר, הרב ברוד, ביקשתי ממנו, תשמע, תכוון אותי, אולי יש מקום, אמר לי, קח כמה ימים, אני אמצא מישהו. אמר לי, דבר עם הבן אדם הזה. התקשרתי, רב עידו רהב, צפון תל אביב, אני בא לביתו, הוא אמר לי, בוא אליי, אני חשבתי שאני מגיע לבית כנסת. אני דופק, אני רואה בית פרטי, דופק, פותח לי יהודי, עיניים כחולות, זקן יפה כזה, מאיר פנים. הוא אומר לי, בוא, אין מניין, אני כלום, אמר לי, שב בסלון. רגע, איפה הוא מתפלל? אז עכשיו, היום, כבר יש לו בית כנסת משלו, כבר בית חבד. וגם מה זה היום, בזכותך? לא, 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 אני קטן, אבל אני הייתי... לא, אבל עוררת אותו לדבר הזה? לא, הוא יש לו בית חבד בזכות עצמו, והוא פעיל מאוד מאוד יפה. לימים נהיה לו בית כנסת, בית כנסת שהוא הפעיל אותו אחרי שהוא היה בית כנסת של פליטי שואה ואנשים שנפטרו. החיה את בית הכנסת הזה, ואז בני שנולד, הברית המילה שלו הייתה בבית הכנסת הזה. וואו. אבל זה סיפור ככה, רק לקצר את עניין הקדיש, כשבאתי אליו לומר קדיש, הוא אסף באמת אנשים בשבילי למניין, אחרי זה הסתבר לי שהיהודי מגבעתיים נולד ביום ההולדת של אבא שלי, והיהודי הרב עידו, יום הולדתו, זה יום קבורתו של אבי, שאני באתי להגיד קדיש אצלו, אמרתי, טוב, זה לא סושרט, פה אין וודו, אנחנו יודעים שיש חיבור, ואמרתי, אני חייב לעשות עם זה משהו. ובאמת, אחרי תקופה, ראיתי שאנשים לא מבינים, זאת אומרת, הייתי נוכח בהלוויות או בשבעה, ושואל את האנשים, מישהו אומר קדיש? אמרו לי, אמרנו אתמול, זה הסתיים בשבעה. אמרתי, חייבים לדאוג לכמה שיותר נשמות, שאין מי שיאמר עליהם, שיגידו עליהם. וואו. ומצד שני, כמה שיותר יהודים שיבינו את המעלה, שפשוט כמוני בבורותם, או בחוסר קרבה לאינפורמציה, הדבר לא הגיע אליהם. דרך אבל אתה אומר חוסר קרבה לאינפורמציה, זאת אומרת, אתה הרגשת שלא הנגישו לך את המידע הזה? שהסתירו אותו או שאתה לא חיפשת אותו? לא, אני לא מאמין, תשמע, גם בכל ההדתה וזה, אתה יודע, אני אומר, ההדתה זה עד עתה, זה עד איפה שאתה מחליט שזה נגמר, זה כמו קורונה במובן מסוים, אוקיי? זה מתישהו מתפוגג, ואני באמת מאמין שיש יהודים, כל יהודי, יש לו... קרבה לשורשים שלו ולערכים שלו ולהורים שלו ולסבים וכן הלאה. ובסוף כולנו באיזה מקשה אחת מחוברים. ולכן הקמתי את עמותת 100, מאירים את הנשמה, שבאמת המטרה שלה היא לא רק לעזור ליהודים שאין מי שיאמר עליהם קדיש ולקרב גם את המשפחה שנניח לא יכולה באמת, אלא גם ללוות אותם בתקסים אחרים שלא יוצא... סביב היהדות? תחנות בחיים של יהודי. וואו. מה הכוונה? זאת אומרת, ברית. יש כאלה שלא לא מסתדר לנסות את זה כמו שצריך. או אומרים, חבר, זה התחיל מזה שחבר התקשר, אמר לי, תשמע, יש ברית ביום ראשון, אבל אני אומר, הילד נולד בשבת, למה ברית ביום ראשון? אז הוא אומר לי, לא, המוהל הוא רופא, הוא לא עובד בדיוק ביום הזה, אז צריך לתת את המידע, להסביר איך עושים את הדברים בצורה נכונה. מצד שני,
באו אליי זוגות שרצו שאני חתן אותם. אמרתי, מי אני שאני חתן? אמרתי, אני בא בשמחה עליי, עומד שם, אבל תביאו רב מישהו שיעשה את זה כמו שצריך, כאילו עם משמעות, עם עומק, עם התחייבות. אני אבוא, אין לי בעיה, לא צריך שתשלמו, אני אגיע. גם אני אביא צ'ק, אבל רק שיהיה... אז מצאתי שבאמת הרבה אנשים פשוט לא מודעים ולא מכירים, והמטרה של העמותה הזאת היא גם לחבר, גם קצת לעזור בחינוך, לתת קצת, אנשים רוצים שיעורים בשבוע, רוצים לשמוע קצת פרשת שבוע, גם בזה אני משתדל עם ילדיי. אבל ציפור קטנה בקונטרול לוחשת לי באוזן. כן. שגם פרשת שבוע עם הילדים יש לך איזה פרויקט. נכון. זה מתחיל להרגיש שאתה בורח לנו, לאן אתה הולך, תירגע, מה קורה? דוס, דוס. כן, תיזהה. לא, לא. לא, אבל רציני, נכון? תרגעו, תרגעו, תרגעו. פרשת שבוע עם הילדים? כולנו יהודים, ואני חושב שבאמת בכל מקום יהודים מרגישים את הקרבה, גם אם אין להם כובע או... מה זה אבל פרשת שבוע עם הילדים? עם הילדים, מה שאני עושה, אני כל יום חמישי, בשידור חי היום, בערב, סביבות 9, אנחנו משדרים בפייסבוק לייב עם אינסטגרם, פרשת שבוע, מדברים על כל העניינים. אתה והילדים. בגובה העיניים. נכמה הילדים? וגם מבוגרים מתחברים לדבר הזה. נכמה הילדים? 10 ומטה. אנחנו 4 ילדים. וואו. 10, 8... איך הילדים מגיבים לזה, לפרשת שבוע? 4 ושנה. כאילו, אין בזה קצת כוחות אופל, נכון? ואין בזה, כאילו, אין בזה... שמע, בבלק היה. בבלק היה כוחות אופל. בלק היה, יותר טוב ממסתכי הכס היה לנו שם. זה היה רציני. כשפים, עשים, אתון שמדבר, ציפורים. הם מוצאים את עצמם אבל? בוודאי, בוודאי. כאילו, פרשיות על קורבנות, או שאתה מסנן. אם תשאל את הילד שלי, הבאתי לו ספר על כה עשו חכמנו. מעשים, מעשיות של חכמים. אם יש משהו שעושה לו טוב, בין הפורטנייט לאייפון, זה סיפורים על צדיקים, על דברים שאנשים עשו, עם מוסר השכל, הכל מתחיל משם. הרב קרליבך אומר, היה לו משפט שהוא תמיד היה אומר, שמקובל שסיפורים מספרים לפני השינה, ואני אומר לכם שצריך סיפורים כדי לעורר אנשים מתרדם אתם. יפה, יפה מאוד, נכון? אנחנו יודעים שבשינה גם קורים דברים אחרים, אז אנשים הולכים עם הסיפורים האלה ליעדים אחרים, שאין בהם ווייז. אנחנו ממש עוד כמה רגעים גם נצפה בקטע קטן עם הילדים. וואה. ממש, נכנסו לך לפייסבוק, לקחו, נקשו בבית עם אשתך, תביא, זריז קלטת. הכל פה קורה, זריז. אוקיי, בוא נראה את הקטע. אוקיי, להקת הפרעת הקשב. איזה שיר נשיר מהחדר המבודד. זה לא כל כך נעים. ממש לא נעים, זה לא כל כך נעים לראות עם סגור, זה לא כל כך נעים לראות עם סגור, מה לא נעים לראות? עם סגור! בוא על מה שקרה בשבוע הזה אצלנו, ומה שאנחנו יודעים שקרה זה שעברנו מבידוד, שעוד יכולנו קצת להתבודד ולצאת החוצה לסוח בשדה ולטייל, עברנו ל... סגר, עכשיו כבר נהיה סגר, לאט לאט כל הזה, העניין הזה סוגר עלינו, נכון? בשביל הבריאות שלנו, אבל זה סוגר, ועוד מעט מה יהיה, עוד מעט לא נוכל לצאת מהחדר, ואחר כך אולי לא נוכל לצאת מהמיטה, או מהקרית, או מהבוידם, רגיוני! חזק, נכון, אין פרשת שבוע. זה ממשיך, זה תמיד מתחבר לעניינים שקרו. תן לנו קצת שמחה, זה בסדר, גם שמחה זה טוב. אז לא, אז אנחנו מוצאים גם את השמחה בפרשת שבוע, אגב גם היום י"ז בתמוז יום צום, אבל מה זה י"ז, מה זה 17, 17, זה טוב בגימטריה, נכון? צריך בחודש הזה... בית ולא רמזנו, כן, אוקיי, בסדר. אמרנו שלא נכנס פוליטיקה, בסדר, כן, אין פוליטיקה. אבל החודש הזה, חודש שסימנו ראייה, חוש שקשור אליו, והחוכמה זה באמת לראות את הטוב בדברים האלה. אז אנחנו בעמותה מצאנו גם, בתוך הפרידה מהיקר לך, לנסות להביא את זה למקומות חיוביים, ומשם להמריא, ואני רוצה רק בהזדמנות, אחד הדברים שקרו לנו בעמותה זה שבאמת אנשים, אם תגיד לבן אדם, תשמע, בוא נשלם למישהו כסף שיאמר קדיש, אז ישר מרתי, עזוב אותי, עזוב, אני לא רוצה. נכון, כל המס... אז אנחנו עמותה שלא מבקשים כסף מהאנשים שאנחנו אומרים עליהם קדיש, אנחנו דואגים לכל העניינים בעצמנו, ומאמנים את האנשים. ואנחנו מתקיימים מתרומות שלא קשורות באנשים האלה. כל הרעיון באמת לאנשים האלה לבוא ולהנגיש את הדבר. שלא במרכאות המבקש השירות הוא גם זה שישלם. כן, בדיוק. אבל אנחנו כן פתוחים ואנחנו נשמח לתרומות ממי שרוצה להיות חלק ולקחת חלק במצווה יאללה, הזאת. יאללה, נו, פרויקט נשמח, מהירים את הנשמה, בואו נהיה את הנשמה. יש פה את הזה, מופיע כבר הזה, צריך להופיע. בשידור החוזר, בשידור החוזר. החוזר, יופיע האתר וגם בפייסבוק אצלי, ומי שרוצה שלא נדע שנאמר קדיש גם על אנשים, על נשמות שאין מי שאומר עליהם. גם בשמחות אתם מתעסקים. וגם בשמחות. נכון, אז בפייסבוק של גיל ססובר. באינסטגרם, נכון? ויש את באינסטגרם, האתר. והאתר, איך נקרא האתר? האתר נקרא www.100.co.il. מדהים. 100 בעברית. יאללה, ושיהיה רק בשמחות בזאת. אמן, אמן. תודה גיל, תודה רבה. רחלי. שלום. שלום, שלום. רחלי אנקרי, מאמנת זוגית בשיטת לדעת להיכנע. אמרתי קודם כל נכון? יאללה, תקני אותי. אני בעיקרון בכלל
בתחום אחר, אבל יש לי שתי קבוצות נשים, שהעבודה, בעצם מתעסקות בעבודה זוגית נשית, לאחת מהן קוראים אאוץ', לשנייה קוראים איי, ובעזרת לימודים שלמדתי גם בהנחיית זוגות וגם באימון לזוגיות. אנחנו בדיוק רואים את זה, כן. כן, זה הלוגו שלנו. מדהים. רואים שמשם מפילה מטפחת. אז זהו, אני לא עוסקת בזה ביום-יום, זאת אומרת, אני לא מאמנת אנשים, אבל אני זאת אומרת, אני מתחזקת את הקבוצה הזו. רק משהו על המושג לדעת, להיכנע תמיד, כניעה זה משהו שהוא, אין לו קונוטציה חיובית. להיכנע זה כבר, באפיסת הכוחות אתה... נכון. על הדעת להיכנע זה כאילו משהו מאוד מודע. מאוד מודע. חשוב לי להגיד שזה לא להיכנע לגבר. מחילה מהגברים שהתבאסו על זה, אבל... גיל אותו טועץ. אני צוחקת. לא, אני שומר מגיעות. להיכנע, כשלא רואה מי שכתבה את הספר הזה, זה... עיתונאית אמריקאית, שכשהיא כתבה את הספר, בעצם היא הסבירה שלהיכנע, זה לא להיכנע למשהו חיצוני, אלא להכין את הצורך שלי כאישה לשלוט. אני מוסיפה, ואני חושבת שכשמדברים על להיכנע, בדרך כלל זה למשהו שהוא גדול מאיתנו. והקבוצה, והנקודת מוצא של הקבוצה וגם של הספר, זה שיש אותי ויש את הבן זוג שלי, ויש משהו שהוא גדול משנינו, וזה אנחנו. במקרה הזה, אחד יותר גדול משניים, בדיוק. שזה בערך כל מהות ימי החורבן, עשרה בטבת, י' זין. לגמרי. ההבנה הזאת שהכלל הוא יותר חזק, כאילו, משהו מאוד פשוט, הכלל יותר חזק מפרט. נכון. כאילו, למה כל כך סובך להבין את זה? נכון. אנחנו כל כך רבים לפעמים על קוצו של יוד, ויכולים יותר להפסיד מלהרוויח מהדבר הזה. אז זה נכון, ובאמת על זה מדבר הספר, ש... יש כל מיני שלבים, אתה יודע, זה לא קפסולה שנקראת זוגיות, יש כל מיני שלבים בתוך זוגיות וגם בתוך נישואים. ויש שלב שרוב הזוגות נמצאים בו, וזה שלב המאבקי כוח. שכביכול אנחנו רבים על מי עושה כלים, אבל באמת באמת בעומק יש שם הדברים הרבה יותר מהליבה של הקשר וכאבים שלנו. והספר, מה שהוא בא לעשות, זה פשוט לנקות את השטח. זה לא במקום טיפול, חשוב להגיד את זה, זה קבוצת עבודה שאנחנו מתרגלות את התדר הזה. מה זה אומר? שתמיד יותר חשוב לנו, ושוב, כמובן, יש גם החרגות. היא אומרת, אם יש משהו שאת לא יכולה, תגידי, אני לא יכולה. כן. אל תכנסי לדיון. כן. אל תכנסי לוויכוח. לא, זה חשוב מאוד. אבל בכנות אני אשאל, את לדעתי חושבת שהספר הזה מתאים לכל אישה, או... אני חושבת שזה ספר שמדבר על המהות הנשית והגברית, אז אם אישה היא אישה, אז כן. יש נשים שלא מתחברות לזה, ואני, כשמישהי פונה אליי להצטרף לקבוצה, אז אני בדרך כלל, התחלה אני מנפנפת אותה, ואני אומרת, יש רשימת המתנה, תצרי קשר עוד שבועיים, שלושה. 90% מהם לא חוזרות אליי. הן פונות אליי בעקבות, ככה, המלצות של חברות שנמצאות בקבוצה, והן אומרות שזה פלא, אבל זה נכון, זה באמת פלא, אבל זה לא קסם. וצריך הרבה אחריות רגשית בשביל להיות בעבודה הזאת. לא... אנחנו בעולם די פמיניסטי, אני פמיניסטית אגב לגמרי, רק שאני חושבת שהפמיניזם לקח את הצעד אחד קדימה והרג את האישה ואת הנשיות. אז במקום עכשיו גם להניק וגם לבשל וגם זה, אז גם תעבדי ותפרנסי, ואני אומרת, אז לאור אומרת, וגם אנחנו אומרות, חלס, אנחנו רוצות להיות במהות שלנו, בנשיות שלנו, וכשאישה נמצאת... שהאמירה כזאת אבל יכולה גם להישמע כשוביניסטית. זאת אומרת... ממש לא. אז אני אסביר. א', אני בטוח שגבר לא יכול להגיד אמירה כזאת. זאת אומרת, רק אישה יכולה להגיד על עצמה, אני רוצה להתחבר למהות שלי. גבר לא יכול לבוא להגיד לאישה, בואי תתחברי למהות שלך, קדימה, סקוטש, זה, נכון? לא, אני לא אמרתי שאישה זה סקוטש. היא פותחת את הספר ותפלי בעצמך תחילה. אוקיי? היא אומרת שכדי להצליח להיכנע, לא לגבר, שוב, להיכנע, ניתן דוגמה למה זה להיכנע, אוקיי? להיכנע זה כשגבר אומר לי, הילדים עליי, אני מוציא אותם מהגן. אוקיי, אנחנו עושות, מבדות, שהוא מוציא אותם מהגן. כן. אנחנו אומרות בקבוצה, מי שרשמת בעלי אמר שהוא יוציא את הילדים להתקשר אליו, נראה לי שהוא נרדם. לא, כפר עלייך. כן, הבחור הוא גבר, הוא בן אדם מבוגר, הוא מחזיק כן. עבודה, הוא מחזיק נכון. חיים. למה שהוא לא יזכור לשים את עצמו שעון מעורר? אבל זה הגננת ב-8 בערב מתקשרת, למה אף אחד לא בא? מה קרה? לא, אבל השאלה היא... אז היכנע זה בעצם הצורך שלי שהדברים יקרו בדרך שלי ובזמן שלי ובצורה שלי. השאלה אם זה אופי או מהות. זאת אומרת, האם זה אינטראקציה... גם אשתי אומרת... אני חושבת שזה במהות שלה. אשתי באמת באופי שלה לא מעניינת המצב הכלכלי, היא מוטרדת מזה כמו ש... אבל בפועל יודעת שיש מי שמטפל בזה. יכול להיות. מאמרת, קודם כל תצרף אותה אלינו. אז היא במקום טוב.
טוב. אז אני אומר, יכול להיות, שאם אני הייתי קולט שהיא על זה פריק, אז אני הייתי לוקח תחום אחר, אבל כאילו בסוף יש פה משק בית, ולא כל אחד יכול להחזיק הכל. אבל לא אמרנו שאנחנו צריכים להיות במשק בית, זה לא כתוב בשום מקום בספר. נכון. זה לא, זה הנחה שלך? כן, כן. תמיד אפשר להוסיף דפים. רחלי, זאת גם לא הנחה שלי. לא, זה לא זה. זה גם לא הנחה שלי, חס וחלילה. אני אומר, האם אנחנו מדברים הספר, ובכלל כל הגישה מדברת על מהויות, או על שני אנשים שמחלקים ביניהם את הדבר הזה שנקרא עולם משותף? אז זה לגמרי מהויות. מהויות, אוקיי, זאת השאלה. העולם מתערבב, לגמרי. כן. נשי וגברי, והכוחות בעולם, וזה גם רואים את זה ביטוי בעולם. אז אני כן מאמינה שכשאישה היא מחוברת לנשיות שלה, אז זה מוציא מהגבר את הגבריות שלו, והכותביות היא זאת שיוצרת את השכינה ביניהם, זאת שאנחנו מדברים עליה ואנחנו מחפשים אותה. זכו שכינה ביניהם, כן. ואתה יודע, כל הסרטים, אף אחד לא לימד אותנו זוגיות. תמיד אומרת שהדבר הכי אישי משהו שלמדתי בלימודים, מאלף עד י"ב, זה פיתחו את השער וחילוק ארוך. בזה אני משתמשת כל יום. אני צוחקת כמובן, ושום דבר מזה, כמעט ממה שלמדתי, לא משמש אותי לחיים, לא מכינים אותי באמת לחיים. נכון. ולצערנו, אנחנו נכנסים לתוך מערכות זוגיות, או עם מה שראינו בבית, שלא נראה לי שיש מישהו על אדמות שרוצה שיהיה את הזוגיות שהיו להורים שלו, מעטים האנשים, אולי אני אחריג את זה. והצד השני של זה, זה שאנחנו נכנסים עם פנטזיות של הוליווד, שבדרך כלל נגמרות בזה שאומרים אותה ומכניסת לתוך הבית, ואף אחד לא רואה מה קורה באמת מאחורי הדלת. ובמקביל יש את העולם של הפייסבוק והאינסטגרם. איך נראית הפעילות אז בפועל? כולם מחויכים, אז זה לא. בפועל, יש קבוצות, יש את הקבוצה, יש קבוצה שנקראת אאוץ', קבוצה שנקראת איי, שמות של הקבוצה נובעות בעצם מתוך הספר, היא אומרת, תוך הסבל. לא, ממש לא, הפוך. במקום לסבול, תרשי לעצמך להיות בפגיעות, אם גבר נניח פגע בך, זה קורה. נכון. אז במקום להכניס לו מתחת לחגורה ולהגיד לו כן ואתה, ולהיכנס למאבק כוח, היא אומרת, עזבי, תהיי באנושיות שלך נפגעת, תיפגעי. סליחה על הביטוי, אבל אין דבר שיגרום לגבר להרגיש יותר טמבל שהוא פגע באשתו מאשר כאילו. זאת אומרת, זה הדבר שיגרום לגבר הכי הרבה להרגיש לא גבר. או רגע, במילים נכון אחרות... נכון, אבל לתת לזה כותרת שלמעשה, את עושה פה איזה מהלך שהוא... הוא קצת חוזר לאיזה נקודה מקורית, שורשית. אני מבין את זה נכון? כן, לגמרי. אנחנו תמיד אומרות שיש סגולה לקבוצה. זאת אומרת, שמישהי בא לכתוב לקבוצה ופתאום דברים קורים. אני חושבת אני לא יודעת מה ההקבלה של זה באמת ביהדות, ואני אומנם דתייה מבית, אבל תמיד היה לי אלרגיות לכל מיני רבנים שמטיפים לשלום בית. היום אני מבינה שהמילה שלום בית היא באמת באמת גדולה, כי זה לא רק זוגיות, זה לא אני ואתה, אלא זה כל הבית. לגמרי. שלום לישון שלמות. לגמרי, וזה גם באמת משפיע על כל הבית. פעם שאלתי חבר שהוא מטפל משפחתי, מה ההבדל בין טיפול משפחתי לזוגי? אז הוא אמר לי, תראי, אין הבדל. תכלס, אני מטפל בזוג דרך הילדים. אז כשזוג נמצא בהרמוניה ובטוב ובאינטימיות, אז גם בתוך הבית שלו, הילדים, זאת אומרת, כמה זמן את בקבוצות האלה? אאוץ' קיימת כמעט 2.5 שנים. איי נפתחה לאחרונה. יש המון בקשות להצטרף. אז מאאוץ' יש איזה סיפור ככה... אני לא יכולה להוציא, אני לא אגיד לך עליי. לא, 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 לא חלילה בשמות. סיפור שהוא הצלחה, שנסיים באופטימיות. אני לא יודעת איך אתה מחמת הצלחה, אבל מבחינתי גבר ש... את תגדירי, אני לא מתערב. מה שאת החליטי... מבחינתי זה כל רגע נתון שאישה חיה את עצמה במלאות, והיא לא מצפה מהגבר שאלה שהיא מלא אותה, ויש לו את המרחב שלו, והיא מכבדת את המרחב שלו, ושגבר משתמש במרחב שהוא מקבל כדי לחזור לאישה בשיא העוצמה ובשיא הגבריות, ככה אני רואה את זה. אני כן יכולה להגיד לך שהיו לנו, זה לא כיבוי שריפות. זאת אומרת, זו עבודה שהיא ריטואלית, והיא לוקח זמן לעלות את זה. ויש פעמים שאת אומרת למי שהתשמעי, לכו לטיפול, כן. כאילו... כן, אנחנו אומרות את זה לנשים בקבוצה, זה משהו שמצריך טיפול. אבל גם בטיפול, זה תומך לגמרי, וזה מנקה את השטח ונותן לדברים לצוף. מדהים. אני יכולה להגיד לך עליי, שלנו זה פשוט הפך אותנו. לנו, לך ולזוגך. לי ולידידי הבעלי, זה פשוט כן. החזיר אותנו לימי החברות, ואנחנו... אני לא יודעת איך להגיד את זה, אבל אנחנו פשוט בעולם אחר ברוך השם. ממה כן. שזה. וכן היו לנו, כן היו שתי נשים בקבוצה שאחת כבר הגבר עזב את הבית. ואחת הייתה כבר עם הסכם גירושים, והחליטו לקחת את האחריות שלהם. תמיד אומרת שזה 100% אחריות על ה-50% שלי. וכשאישה עושה עבודה מפנים, בכלל, גם גבר, אבל יש השפעה מאוד מאוד רחבה בתוך המרחב הזוגי והביתי. ואנחנו באמת רואים ניסים. תודה, ידוע שכל זוג שמתחתן בונה עוד אבן אחת מחורבות ירושלים,
את דואגת לשמר את האבנים האלה. כולנו, אני חייבת להגיד שזה, אני רק פתחתי את הקבוצה, אבל תודה רבה. לכל אנשים בקבוצה. נא לא לצפות למים במהלך המשדר, בסדר? לא יגיע. לא קיצוצים, פשוט י' ז' ותמוז. אמרו לי שב-20 זה תמיד ככה. לא, לא, רק היום, י' ז' ותמוז. לא, לא, ברור. הפסקה קטנה וחוזרים. שלום, שלום. נגיד שלום למאיר קווין, מנכ"ל ארגון רפואה ושמחה, אשר חולש על כל תחומי הסיוע לחולים, החל מהטסת חולים, נכון? טיפולים רפואיים, השגת תרופות יקרות וכו' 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 וכו'. נראה לי פשוט כדאי להגיד לך שלום כמו שצריך, מאיר. שלום, תודה רבה שבאת ביום המיוחד הזה. ארגון רפואה ושמחה, סיוע לחולים, קצת על הארגון מעבר למה ששרבבתי עכשיו. רפואה ושמחה עמותה בירושלים, שסניפי הפזורים במאות מקומות ברחבי הארץ והעולם. יש לנו מגוון רחב מאוד של פעילויות למען חולים והמשפחות שלהם. יש לנו אמבולנסים שמסיעים חולים לטיפולים רפואיים בחינם מהבוקר עד הערב. אנחנו מדברים על אנשים נכים ומוגבלי תנועה שצריכים לנסוע לטיפולים רפואיים בכיסאות גלגלים או באלונקות בחינם. יש לנו מחלקת השאלת ציוד רפואי מאוד מאוד מיוחדת, רק של דברים ייחודיים שאין במקומות אחרים. יש לנו רשת מאוד מאוד מיוחדת שנקראת מחוברים אונליין. מחוברים אונליין זו רשת של מעל 800 קבוצות וואטסאפ. כן, אנחנו תוך הארץ. כדי שאתה מדבר גם רואים באמת על המסך את הפעילות המטורפת, הענפה. כן, תמשיך. גם פה נעשתה איזושהי פריצה, אני רואה, לעולם המדיה. מה שאנחנו בעצם רואים פה רץ ברקע, זה פעילות שלנו מהתקופה האחרונה, המון המון עשייה סביב חולי הקורונה והסובבים אותם. צריך להבין שהקורונה בעצם פגעה בנו בשלושה ממדים, שלוש שכבות. השכבה הנמוכה ביותר זה חולי הקורונה בעצמם, שהם יחסית עדיין במספרים שניתן לספור. השכבה הרחבה יותר זה אלה שנחשפו לאותם חולים ונכנסו לבידוד, כן. וזה המוני אנשים כבר. עבדך הנאמן שיצא אתמול, כן? ברוך הבא. ברוכים הנמצאים. השכבה הרחבה והכי גדולה, שזה להערכתי מאות אלפי אנשים, זה קשישים ואנשים בקבוצות סיכון, שפשוט נעלו את עצמם בבית כבר לפני 4 חודשים, ולא יוצאים. הם לא חולים, הם לא נחשפו לחולים, הם חוששים. לא יוצאים. הם חוששים מאוד, ובצדק. ומישהו צריך להוות גורם מקשר בינם לבין החוץ. אני מדבר איתך על אנשים שבדרך כלל אין להם בעיה לגשת לבית מרקחת, שתי רחובות ליד, ולהביא לעצמם את התרופות. אבל פה הם פשוט מצאו את עצמם, בלי מישהו שיעשה להם את הדברים הבסיסיים האלה. תביא לי תרופות מבית המרקחת. אבל רגע לפני שאנחנו צוללים לתוך הקורונה, ובזה אנחנו חיים היום, ואין מה לעשות, זה מטריד אותנו מבוקר עד ערב, זה קטע שאיראן נדחקו קצת, נכון? כאילו איראן בכלל כרגע כנראה הכל טוב שם. כבר לא שומעים איראן בחדשות כמעט. תשמע, איראן אתה שומע כל יום איזה משהו מתפוצץ שם, ואנחנו ממשיכים בקורונה. רגועים. אבל לפני יש לנו קבוצת מתנדבים באיראן, אני אפתיע אותך. רציני? כן. וואו. מה שהתחלתי לומר, שבחוברים אונליין אנחנו מחזיקים. יש שם קהילה יהודית רצינית, נכון? יש קהילה יהודית יפהפייה, ויש לנו רשת של מחוברים אונליין, זו רשת של מעל 800 נקודות בארץ ובעולם, כשאנחנו נמצאים בקרוב ל-300 מקומות בעולם, בכל רחבי ארצות הברית, באירופה, בדרום אפריקה, במזרח הרחוק, באזרבייג'אן, אבל יש אזור, סתם דוגמה בישראל, שאתה יכול לבוא ולהגיד למישהו, תשמע, לאזור הזה אנחנו לא מגיעים, או שזה לא עובד? לא קיים. אין כזה דבר. אנחנו נמצאים בכל הקהלים, בכל המגזרים, יש לנו מתנדבים דתיים ושאינם, יהודים, ערבים, בדואים, דרוזים, יש לנו מאות מתנדבים. תן לי שגרת יום שלך, איך נראה היום טיפוסי שלך? אני לא האישו, שגרת יום של רפואה ושמחה קשה להגיד באיזה שעה היא מתחילה, כי הפעילות היא כמעט 24 שעות ביומה. ברור, כל פיקוח נפש כנראה גם בשבתות. בוודאי, כי גם כשאצלנו לילה, הקבוצות שלנו בארצות הברית עובדות, יש לנו, רק שנבין את הסדר גודל, יש לנו 60 קבוצות וואטסאפ בארצות הברית. אנחנו ברגעים האלה שאנחנו מדברים, יש צוות שלנו שנוחת בישראל, עם ציוד רפואי ותרופות של אנשים מארצות הברית, שנמצאים פה בישראל ולא יכולים לחזור בגלל הקורונה. הצוות הזה נמצא עכשיו 8 שעות בישראל, ולוקח איתו בחזרה תינוק חולה לב לטיפול מישראל לארצות הברית. אם שמת לב בתמונות שרצו פה. העמותה שלנו קיימת מ-2004,
הפעילות שלנו, כמו שאמרתי, כמעט 24 שעות יממה, ואפרופו איראן, אכן זה נראה שבאיראן הם יותר מוטרדים מהדברים האחרים מאשר זה. הייתה לי התכתבות לפני שעתיים עם מתנדב שלנו באיראן, שזה תושבי המקום, נכון? זה לא יהודים או שעשו איזה מסלול והגיעו לאיראן. תושבי המקום במקום. אנשים שחיים שם וטוב להם. תקשיב, מה שאתם לא עושים באיראן, תמשיכו. אנחנו קוראים כל יום בעיתון, בשורה משמחת. אתם עובדים יפה, אתם עובדים יפה, אתם עושים את זה חזק. יש ברוך השם הרבה עשייה סביבם. אותו מתנדב באיראן? הם זקוקים ללא מעט עזרה. מה שהם, הבקשה האחרונה שהם ביקשו, אני מדבר איתך לפני שעתיים, בצירוף מקרים שלא ידעתי שבכלל תגיד את המילה איראן, אבל האמת שיש לי סיפור מהימים האחרונים לכל מילה שתגיד. אנחנו אמרנו, אנחנו אוהבים סיפורים. לכל מילה שתגיד, קשה למצוא מדינה בעולם שלא היינו פעילים בה, שאני מדבר על החודשים האחרונים. בעצם מה שמייחד אותנו זה אנחנו בעצם מהווים סוג של זרוע וקשר בינלאומי בין ישראל לבין התפוצות בכל מה שקשור לעזרה לחולים. פונים אלינו ישראלים שנקלעים למצבי חירום רפואיים בחול, פונה בן אדם, אומר, אני עכשיו נסעתי לחופשת סקי באלפים הצרפתיים, והחלקתי, נשברה לי חוליה בגב, אני נמצא פה באיזה מרפאה, אפילו לא באיזה בית חולים מסודר או משהו כזה, ואני פשוט לא מצליח להבין את השפה ולא מבין מה מדברים איתי וכל מיני דברים כאלה. אתה בקלות יכול להזניק את היהודי המקומי שיתרגם לו וינגיש לו כל מה שהוא צריך, בין אם זה ציוד, בין אם זה ארוחה או כל מיני דברים כאלה. מה שאנחנו רואים בתמונות פה זה פעילות מאוד מאוד יפה שיש לנו כעת סביב אנשים שנמצאים במלונות של הקורונה. התמונה שאנחנו רואים כעת על המסך זה צוות של פיקוד העורף שניהל כן. את נתב"ג במשך 90 יום. והצוות הזה היינו בקשר של שוטף ויומיומי בכל הנושא של הטסת חולים לטיפולים מכן. רפואיים, אנשים שחזרו מחול. עיקר המתנדבים מהם? מכל גווני הקשת. אנחנו רואים את זה לא, קרוב. נוער, בוגרים, מה? בוגרים. בוגרים, אבל מכל גווני הקשת. מחזיקים קרוב ל-10,000 מתנדבים בארץ ובעולם, עם המון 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 עשייה, כמו שאמרתי, כמעט 24 שעות בימה, כולל שבתות במקרה חירום, ואנחנו מפעילים מתנדבים ברגע זה בשעות, במקומות שבהם השעה היא 7 שעות אחורה, או במקומות שבהם השעה היא 10 שעות קדימה. עודד, בחדר האיפור הצדיק הזה, שיני העיתונים לאנשים בבידוד, מכולות עברו, תעשו משלוחים. אתה יודע איפה להתאפר, אתה יודע איפה להתאפר. אני ישבתי בשקט והזנתי למצוות. אז זה נכון, האמת היא שפנתה לנו עמותה שמטפלת במשפחות שנמצאות בבידוד. זאת אומרת, שיתוף פעולה לא רק לפרטים, אלא גם בין גופים. המון המון שיתוף פעולה בין גופים, המון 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 עמותות שפונות אלינו שצריכות עזרה בשינוע. אז לדוגמה, עמותה שמטפלת ב-70 משפחות בישראל, בירושלים, שנמצאות בבידוד, וביקשו שנביא חבילה של עיתונים כדי שיוכלו לחלק להם להעביר את הזמן. שנבין רק בחודשיים האחרונים מהמשרדים שלנו יצאו מעל 4 טון של ממתקים ומשחקים לילדים של משפחות שנמצאות בבידוד. ועוד היה... אתה יודע, מיר, מה קורה לי כשאתה מדבר? אני, גם בתקופת הקורונה, את כל הלאום סביב הקהילה בבני ברק ובביתר, וכל הזמן סוגיית השאלה, מתגייסים, לא מתגייסים, יש עולם שלם של נתינה בקרב החברה החרדית, שהיא מובילה אותו בצורה מדהים. מדהימה. ואני אומר לך, כמי שעשה שירות צבאי, זה לא פחות טוב, ובהרבה פעמים יותר משירות צבאי. צריך להכיר בזה, זה פשוט מטורף מה שאתם עושים. אנחנו אומרים, עולם חסד ייבנה, אני אומר לך, באמת, אתם בונים עולם. אני אגיד לך משהו גם על הציבור החרדי באופן כללי, אבל גם על עמותות. כן. יש הרבה דיבור סביב משבר הקורונה בכל מה שקשור למשקי בית ועסקים. אנשים שוכחים שלא פחות חשוב מזה, וכולנו רוצים שבעלי עסקים יחזרו לעצמם ועצמאים, ורואים את המצב המאוד עצוב. אנשים שוכחים שבעצם מי שעומד בחזית הלחימה, אני קורא לזה לחימה, אנחנו ממש מרגישים לוחמים, כי אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו ערים 20 שעות ימה, מסכנים את עצמנו, ערים 20 שעות ימה, ובעצם נושאים בנטל. צריך להבין את העול הגדול שנפל על מנהלי העמותות, בכל מה שקשור להספקה ושינוע של תרופות, ובהחלט, בהחלט, בהחלט, מישהו צריך לתת את הדעת, אנחנו נמצאים במקום של מאמץ, כמו שאתה אומר, מאמץ צבאי. אנחנו כאן, לתת את הדעת. הוזמנת לכאן כדי לתת את הדעת. ממש, ממש מאמץ צבאי. אנחנו באמת, באמת גאים בזה. אנחנו ועמותות נוספות, והציבור החרדי בהחלט הוא מיוחד מאוד. אז בפעם הבאה, ופה נישיר מבט למצלמה, אבל באמת בפעם הבאה כשמדברים על נסיעה בנטל, נא לפנות בבקשה למאיר קווין שילמד אתכם דבר או שניים על מה זה נסיעה בנטל. נכון מאוד, אני חושב שתשמע, אני בא ממקום קצת אחר. אבל אני חושב שבמקומות האלה גם יש אנשים שרוצים לתת, ויש להם נשמה גדולה ורוצים לתרום, ופחות חשופים לעמותות האלה, רק שלא עלינו נופלת איזה צרה.
ואתם עושים באמת עבודת קודש, והיהודים, אנחנו רחמנים, גומלי חסדים. אני רואה את הדבר הזה, ואני אומר איך לא שמעתי על זה. ויש את זה לכולם, ואני בטוח שהם ידעו יותר, יבואו גם מכל קצוות הציבור להתנדב אצלכם. אנחנו מאוד מאוד רוצים, אפרופו דימונה. כן. אתמול. או, עכשיו הדלקת אותי, כן, דבר. אתמול פנתה אלינו אישה מדימונה, שגרה במקום שאין לו כתובת. הומלס. הומלסית. גרה בבית שאין לו כתובת. זה היה לתאר איפה היא גרה מאחורי תחנת האוטובוס. וואו. והיא צריכה לרכוש לעצמה כמה תרופות, ואין לה את הכסף שצריכה לרכוש, אני יודע, באיזה 100 שקל אחרי ההשתתפות של הקופת חולים, אין לה, מבחינתה זה להיות או לחדול. פנתה לעמותה בבני ברק, אפרופו בני ברק, שעוזרת לאנשים בהספקה של תרופות, והם השיגו לה את אותן תרופות שהיא הייתה צריכה, ומתנדבים שלנו דאגו לשינוע מבני ברק לדימונה, סיפור מאתמול. הדברים האלה, דברים שאנחנו עושים על בסיס יומיומי, כשאני מדבר איתך, כמו שגיל אמר, אין שנייה אחת של שקט. אנחנו מטפלים ב... מה, אני כבר עושה דימונה ירושלים, אתה מוזמן להיעזר בי, מתי שאתה רק רוצה לשנע. הנה, גייסנו מתנדב בשידור חי, זה דבר עוד לא היה. ממש משדר מיוחד לגיוס מתנדבים. אתה צריך משהו תל אביבה, יש לי מגש גדול. וכל מי שתרם בקישור בתחילת השידור להעביר אליו, נכון? אנחנו אנחנו כולנו באותו סיר. צוחק, חס וחלילה. אלה ואלה דברי אלוקים חיים. אנחנו כבר, אז את יודעת מה? הנה, התפרץ לדלת פתוחה. אז איתנו גם נמצאת לנה שטרן, נכון? אלמנתו של חבר הכנסת יורי שטרן, זכרו לברכה. אבל גם בזכות עצמך, מנהלת מרכז לטיפול הוליסטי בשערי צדק. כן, מה לא טוב בהגדרה? כן. יאללה, תני לי את ההגדרה היותר טובה. כן, אחרי שיורי נפטר, יורי חלה במחלת הסרטן. כן. ובעצם זה קרה לפני 14 שנים. הקמתי סביבו מערכת של טיפולים הוליסטיים. בעצמי למדתי פסיכותרפיה גופנית והייתי מטפלת הוליסטית. ובעקבות הניסיון של ליווי, הקמנו עמותה שנקראת מרכז לסיוע הוליסטי למתמודדים עם מחלת סרטן. זאת עמותה, המרכז הזה. כן, על שם יורי שטרן. אז את התרומות אליו להעביר אליה עכשיו, בסדר? אני כבר רוצה... התרומות אליה, המתנדבים אליי. עשינו עסק? מה השארת לגיל? לא, אני גם רוצה... אני רק הנהג. לנה, אנחנו איתך, סליחה. אז בעצם אנחנו הקמנו עמותה. שפועלת על פי מודל מאוד מיוחד, שהיא נקראת התנדבות מקצועית. ואם מדברים כאן על חסד, באמת, אנשים האלה, כ-160 יש לנו מטפלים, מתנדבים במלאים, 100%, באים כל יום לשערי צדק, למכון אונקולוגי של שערי צדק, בית החולים לילדים. רגע, בית החולים מכיר ב... בפעילות שלכם הוא מאפשר לכם להיכנס? כן, לא רק הכיר, יש לנו חוזה של שיתוף פעולה, ואנחנו... הנה, גם פה אנחנו רואים קצת, תוך כדי שאת מדברת, חלק כן, מהתמונות של יורי, הרגשות. כן, ש... כן. בימים, אפשר לומר, אחרונים שלו. וואו. אבל בעצם, למה הקמנו עמותה? מכיוון ש... כפי שראית, התמונות היו בדצמבר, ויורי... נפטר בינואר 2007, ובעזרת הטיפולים האלה, יחד עם טיפול קונבנציונלי, אנחנו הגענו למצב... זאת באמת השאלה, אתם מתעסקים לא רק בזה, נכון, גם בנפשי וגם בעוד... כן, אני אשמח לספר לך. כן. אני פשוט רוצה להגיד שזה מביא לאיכות חיים מאוד, מאוד, מאוד יפה, ובאמת נותן כבוד... לבן אדם שהוא נמצא בכל שלב בחיים שלו, ופה אני יכולה גם עם גיל להיות... גיל מנחה איתי היום את התוכנית. כן, אני רואה, אני רואה. אבל מה שמאוד מעניין, קודם כל, בית חולים שערי צדק, ולא רק בית חולים שערי צדק, אני יכולה להגיד לך שאתמול יצאנו מפגישה עם מנהל של מכון שרת בהדס עין כרם, ויש לנו מגעים בעוד מקומות, עכשיו הגיע הזמן, אחרי המון המון שנים, שגם רפואה קונבנציונלית מקבלת בזרועות פתוחות רפואה משלימה. Wow. מה זה רפואה משלימה? מה אנחנו עושים? זה טיפולי מגע. טיפולי מגע לחולי סרטן מיום הראשון שמקבלים הודעה על כך שהתגלתה המחלה. איך אתם מגיעים אליהם רק? אנחנו קודם כל נמצאים
בתוך המחלקה, אנחנו מטפלים על המיטות של החולים, בזמן שהם מקבלים כימותרפיה ויש להם בתוך היד, בתוך הווריד, הם מקבלים את הכימו, המתנדבים שלנו עושים טיפול, רפלקסולוגיה, שיאצו, דמיון מודרך, נשימות. כמה מתנדבים יש לכם? יש לנו כ-160 מתנדבים. וואו. ואני רוצה לספר לך עוד משהו. אז לנה, רק כן. לפני הסיפור, אנחנו רוצים לצאת. לברייק קטן, אוקיי, אוקיי, הפסקה קטנה בעברית צחה, בכל זאת צריכים להתפרנס גם משהו, ואנחנו חוזרים אלייך, לסיפור. שיהיה מה לתרום, שיהיה מה לתרום. לא, לא, לסיפור החשוב, הפסקה מדהים, קטנה. מדהים, פעילות מדהימה. שלום, שלום, חזרתם אלינו. אנחנו עצרנו את לנה בדיוק בסיפור לנה שטרן, שאת הקמת את המרכז לטיפול הוליסטי בשערי צדק. התחלת לספר לנו סיפור וקטענו אותך, כי עברנו לדבר המפרסם. כן. אז, כן. אז קודם כל זה לא רק מרכז בשערי צדק, זה גם קליניקה קהילתית, גם לבני המשפחה של מתמודדים במחלת הסרטן, וגם שם עובדים מטפלים, מתנדבים. שיכולים להציע באמת קשת מאוד רחבה של טיפולים למתמודדים עם מחלת הסרטן, גם דיקורסים. זאת אומרת, זה ההתמקדות שלכם, החולים נכון, במחלת נכון, הסרטן. נכון, נכון. אבל, אבל מה שמיוחד בפעילות שלנו, שבעצם מטפלים עצמם, שהם מטפלים מקצועיים, הם באים למקום שלנו ונותנים את זה בחינם. הם עובדים שנים אצלנו בחינם, מתנדבים בחינם, לא עובדים בחינם, הם מתנדבים. כן, מתנדבים, הם מתנדבים, אבל בעצם הטיפולים שמתרחשים במרחב הזה של חסד ונתינה ולב פתוח, מביאים לתוצאות אחרות, יוצאות דופן. משפרים את תהליך ההחלמה. זה לא רק משפרים תהליך ההחלמה, הם... מה שקורה שם נוצר מפגש אנושי שבאמת תומך ועוזר לאנשים להרגיש את עצמם אנשים, לא רק חולי סרטן. וסיפור קטן, יש אחד מתופעות לוואי נוירופתיה, כשלא מרגישים כפות רגליים, כפות ידיים, ובעצם אין תרופה, אין תרופה, אין תחושה. ובעקבות טיפולי רפלקסולוגיה, שדרך אגב אפילו רופאים נותנים הנחיה ומביאים את מטופלים אלינו, לחדרים שלנו, אנשים יכולים לעמוד, נשים, להרגיש את עצמם, להכין ארוחה, בעצם להרגיש את עצמם מלאי כוח ולחזור לפעילות רגילה. זאת אומרת, משהו שהרפואה הקונבנציונלית לא הצליחה להתמודד איתו עד היום, אתם מצליחים קצת לסייע עם התחושתיות הזאת שהיא כל כך חשובה לתפקוד היומיומי. אבל גם יש משהו ברגש. ברור. בקשר האנושי שנוצר עם המטפלים שלנו, שזה מאוד עוזר לכל התהליך ההחלמה. יש משפט ביהדות שאומר, כמים הפנים לפנים, כך לב האדם. כן, לב האדם לאדם. בסוף, כשבני האדם נפגשים, אנחנו חושבים שאנחנו רואים רק פנים, אבל הלבבות גם נפגשים. זה שדר הרבה יותר גדול. אני חושבת שיש פה גם קשר עם מה שגיל עושה, כן? מכיוון שגם עמותה שלו קמה בעצם משבר, נכון? מהפרידה. כן. וגם עמותה שלנו הקמתי בגלל הפרידה שלי עם בעלי יורי שטרן, וגם המשפחה שלנו הייתה שותפה. ואני רוצה גם להגיד שבין מעגל מאוד רחב של מתנדבים שלנו, יש המון אנשים, קודם כל הם גם דתיים, חילוניים, וגם צעירים ומבוגרים. חלק מהם פגשו את הסרטן, והם באו לעשות תיקון. בעקבות ההתנדבות, מדהים. המעגלים מה שהם קיבלו נסגרים, הם רוצים עכשיו לתת. להחזיר, נכון. מדהים. אני מאוד מתחבר למה שאמרת, יש ממעמקים קראתיך, שהם לפעמים מהמקום הכי עמוק, צומחת ישוע. אנחנו קודם כל רוצים לאחל לך, גם בזכות המשדר הזה, בזכות הדברים היפהפיים שאתם עושים, שתראו רק שמחות. תודה. ורק הצלחות. בריאות. הרבי מלובביץ' היה אומר, לא לקרוא לבתי החולים בתי חולים, אלא בתי רפואה. נכון. בסוף המטרה היא להירפא. נכון. נכון. אז עוד הפסקה קטנה, וחוזרים.
שבתם אלינו, משדר מיוחד לכבוד, לקראת, לרגל, איך שתתייחסו לזה, יום י"ז בתמוז. איתנו מירב וזנה ואילנה מימון, שלום לכם, ממיזם לב העם, ליצירת אחדות בעם, שזה בערך המצרך הכי נצרך. חסר. אני לא רוצה להגיד שהוא חסר. מבוקש, הכי מבוקש. אני אגיד משהו, האמת היא שאולי הוא מבוקש. רגע, קצת על ה... אז אנחנו נספר. כן, שלום לכם. שלום וברכה. אז קודם כל, לא רק שזה נצרך וזה מבוקש, זה חובה. אנחנו הגענו לזמן שאם אנחנו לא עושים מעשה, אנחנו יכולים להגיע למעשה אחר, כמו שאתה אמרת, אם לא היינו מתעוררים בי"ז בתמוז, בתשעה באב, אז היינו מגיעים אולי לא הנחרב, בית המקדש. אז בדיוק מה שאמרנו בפתיח. כן, שמעתי אותך, אז אני חזקת את זה. אני אומרת, בעזרת השם, וזה העניין, כשאמרתי, בואי, תשעה באב, אנחנו אוטוטו תשעה באב, שנה שלא קם בבית המקדש, נחרב מחדש, אמרתי, אמרנו, חייבים לעשות מעשה בעזרת השם, ולאחד נשים ולרוץ עם זה. אז אנחנו אחדנו נשים שכל אחת עם מיזם... רגע, הוא מיזם חדש? זה מיזם של שבועיים, שהוא פשוט מדהים. תראי, אתה רואה את האנרגיה, אתה רואה את המוטיבציה. את זה לטלוויזיה, אבל זה יעלה בזר שם בהכל. אמן. הערוצים בעזרת השם יתברך. כל הרעיון הוא שעשרות נשים, שכל אחת היא מזם בפני עצמה, כל אחת עשתה פרויקט, אם זה הפרשות חלה עולמיות, אם זה פתאום קטורת עולמית, הגענו למיליון איש בפתאום הקטורת, הגענו, אז מיזמים גדולים שנעשו כאחדות. אבל הפעם אמרנו, מעשה זה אומר, לא רק שאנחנו צריכים לאחד את העם, איך בהרי נפלה גזירת המן, המן אמר, עם מפוזר ומפורד. ישנו המון. בדיוק, מה היה כנגד כנוס את כל העם. אז כנוס את כל העם זה בוודאי, ואנחנו יורים לכל הכיוונים. מיזמים ענקים הצטרפו אלינו, יש לנו כבר בחול זרעת, זה בכל המקומות בעולם. מה זה מצטרפים אלינו? מה הפעילות? מה הפעילות? אנחנו תכף אני אגיד, אבל הרעיון העיקרי הוא, העבודה תודעתית, שאנחנו בעצם מתחברים למשהו עמוק. השם רוצה את הלב. לא את התחפושת. רחמנה לי בבעי. בדיוק. לא איך שאני נראית, או מי אני, מאיזה זרם, או כן שומר מצוות, או לא שומר, ממש לא. כולנו מתחברים ללב שלנו, מתחברים לתדר האהבה הנקי שהקדוש ברוך הוא מעביר דרכנו, ומעבירים אותו הלאה. זה הרעיון של המהלך הזה. המהלך הזה קורה בשלושה שלבים. שלב ראשון, אנחנו כבר, כמו שאמרתי לך, שבועיים רק, עושים כל יום עבודה תודעתית. היינו אתך, אמרתי, בוא נצרף איזה 50 נשים, ירוצו איתנו, עוד לא הספקנו לדבר, כבר 300 נשים, צבא נשים שכולם ביחד למטרה הזאת, מכל הזרמים. מה התפקידה של מירב? כי אותך לא שמעתי, מה את עושה בארגון? בסדר, זה באמת... התחלנו בבום. נכון, כי כל פעם שאנחנו גם עוסקות בו, אנחנו ישר מרחפות למעלה בגלל הזכות האדירה הזאת. אנחנו כמה נשים שפועלות ביחד, שקמתם את הדבר הזה יחד? תודה השם. כן, זה חיבור של כמה מיזמים, הרי פעלו כל הזמן הרבה מיזמים כדי שיהיה עבודה של תפילות, הפרשת חלה וכל זה למען אחדות, בכלל מעשים טובים, ארגוני חסד, אבל הפעם מה שמיוחד זה שאנחנו רוצים לאחד את כולם, שכולם יפעלו ביחד, והכוונה שלנו היא לפעול בשלושה יעדים מרכזיים. היום למשל, י"ז תמוז, באלף באב ובהי באב, ולעשות עבודה תודעתית משותפת, ומשולב לזה גם עבודת תפילות. אז אתם קיימים רק שבועיים, בוא לפחות ניתן לכם איזה פרסום קטן, איך מגיעים אליכם, איך שומעים עליכם. אז דרך, תראה, בעיקרון שבועיים כבר יש 500 פעילות שעובדות. 500 פעילות, אנחנו כבר נמצאים מול עשרות. נשים ספציפית? נשים. עשרות אלפי נשים כבר מחוברות בארץ ובעולם. זה הכוח של הנשים, אתה מבין? אבל רגע, מישראל, אנחנו לא נוותר גם לגברים. מכל העולם. מכל העולם. אנחנו רוצים גם גברים איתנו. פנתה אליי בהודעה בחורה צעירה מתוניס. אומרת לי, אני מפיצה שם. מתוניס. מתוניס. יהודיה מתוניס? כן, כן, הקהילה של תוניס. מאוסטריה, יש מלא קהילות של נשים. פשוט לוחצים עליי ממש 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 לסיים. קיצר, להצטרף אלינו דרך הפייסבוק. חפשו לב עם. לב עם בפייסבוק. לב עם בפייסבוק. בפייסבוק, אני אתן לך טלפון, אתה רוצה להגיד? אני לא יודע כבר אם יש לנו זמן, יגידו לי באוזנייה. אין לנו זמן. מירב וזנה, אילנה מימון, קודם כל יישר כוח על האחדות, מה שאתם עושים, שבעזרת השם, בתשעה באב ניפגש רק בשמחות. אמן, תודה. לפני. לפני, כן, שלא נצטרך אבל לעשות משדר מיוחד לפני לכבוד תשעה באב. בקיצור, טוב, תודה לכל מי שהיה איתנו כאן, ולמגיש לצידי, גיל ססובר. עין מהפר. תודה. תודה, שמחתי, היה תענוג. תודה, תודה, תודה רבה לכם. שניפגש רק בשמחות, בעזרת השם. אמן. אמן.